הנושא הבא, פונקציות. אז כל הרעיון הזה של לכתוב תוכניות מלמעלה למטה, מבוסס בשפת C, כמו בהרבה שפות עליות אחרות, על פונקציות, פרוצדורות, רוטינות, תלוי איך קוראים לזה בכל שפה. אז תוכנית C באופן כללי מורכבת מפונקציות. פונקציה אחת, קוראים לה main. והיא הראשונה שמופעלת. ברגע שתוכנית נכנסת לבצע משהו, היא מבצעת את main. main יכול לקרוא לפונקציות אחרות, אז נקרא לפונקציות אחרות. פונקציה יכולה לקרוא לכל פונקציה אחרת, אם היא מכירה אותה, כולל לעצמה. חלוקה נכונה של לפונקציות מונעת בין היתר שכפול קוד. זאת אומרת, נניח שהרתחת מים נעשה לא רק בשביל בולונז, ספגטי בולונז, אלא הרתחת הפרוצדורה של הרתחת מים נעשה גם בשביל תה וכן הלאה, אז אני לא צריך לכתוב את הקוד של הרתחת מים לכל משימה בנפרד, אני כותב את זה פעם אחת לתמיד, וכל אחד יכול לקרוא לפרוצדורה הזאת ולבצע אותה גם בהקשרים לא של ספגטי. אז בואו נסתכל על איך התוכנית כתובה ומתבצעת מבחינת שלבים. נניח שכתבתי פונקציה שקוראים לה error occurred. הנה היא כתובה פה. void, הפונקציה הזאת לא מחזירה כלום. השם שלה error occurred, לפי השם שאנחנו מבינים שהיא קשורה בשגיאות. היא לא מקבלת פרמטרים. מה היא עושה? כשקוראים לה היא מיד מבצעת את הדברים הבאים. היא מודיעה. מדפיסה שיש שגיאה, ומדפיסה ממשיכים. אוקיי, ועכשיו, בתוכנית הזאת, יש מקום שגיליתי if בלה בלה בלה, ואני מבין שהif הזה, המשמעות שלו, משהו לא בסדר, אז מה שאני עושה, אני עושה כמה דברים, אני עושה מודיע error occurred, יש פונקציה שמדפיסה את זה, ועושה continue, שאם אתם זוכרים המשמעות שלו, זה לדלג על כל ההמשך של שיש פה ולחזור לתחילת ה-while, כדי אולי לקרוא נתון חדש שבו בתקווה לא תהיה שגיאה. אז הנה דוגמה לשימוש בפונקציה, וייתכן מאוד שהקריאה לפונקציה error occurred מופיעה בכל מיני מקומות בתוכנית, וייתכן מאוד שההודעה הזאת כפי שהיא כתובה עם הזמן לא מוצאת חן בעיני הבוס שלי, הוא רוצה לשנות אותה, אז אני לא מחפש את כל המקומות שההדפסה הזאת נמצאת. אני הולך רק לפה, משנה, מעדכן, מלטש, מדבג את השגיאות שיש בפרוצדורה הזאת במקום אחד, ולא בכל העתקים של הקוד שהיו אמורים להיות, אילו לא הייתה הפונקציה הזאת קיימת. הסיבה שהשורה error occurred מופיעה פה, זה בגלל שההגדרה של הפונקציה נעשתה אחרי המיקום של הקריאה, ומכיוון שבמיקום של הקריאה אני רוצה לדעת מה זה error occurred, אני רוצה להגיד לקומפיילר, תדע לך, עומד להיות פונקציה שהיא void, אין לה פרמטרים, והשם של error occurred, היא מכינה את הטבלאות של הקריאות לפונקציות בצורה כזאת, שכשאני הקומפיילר הגיע לפה, הוא ידע איך להשלים את התמונה מבחינת הביצוע. אז אלה המקומות של השם שמופיע, השם של התוכנית. אחד מהם זה ההצהרה, אני רק מצהיר על הפונקציה הזאת. כאן שלב הקריאה לפונקציה, וכאן ההגדרה של הפונקציה. אלה שלושת המרכיבים של שלבי הביצוע. כשאני מגיע לנקודה הזו בשלב הביצוע, נעשית קפיצה לתוכנית פה, מתבצעת מה שכתוב פה, הפקודות שפה, ונעשית חזרה לפקודה שמיד אחרי. זה מה שקורה בשלב הביצוע. פרמטרים. יש לנו כאן פרמטרים, זה פרמטרים בזמן ההצהרה. בהצהרה גם לא הייתי צריך להגיד אפילו I, כל מה שאני להגיד בהצהרה זה להגיד שיש לו פרמטר אחד שהוא int. זה בהגדרה, זה הפרמטר הפורמלי, והפרמטר האקטואלי בקריאה הספציפית הזאת היא 0. אוקיי? 0 יוצב ל-I, זה יתבצע פה תחת I, למשל יודפס הסימן I פה שאומר את הדבר הזה, וכן הלאה.
ערך ההחזרה. בואו נסתכל לפונקציה הזאת, error cured, כאשר error cured מוגדר ככה. int c תדפיס error cured עם i, הפרמטר i שקיבלנו פה, תדפיס האם להמשיך, שאלה, קרא את הקרקטר c ותחזיר את c. שימו לב, יש כאן ערך חזרה. אז הפונקציה הזאת היא שונה מהפונקציה הקודמת שכאן היה כתוב void, כאן כתוב int, הפונקציה הזאת מחזירה משהו מטיפוס int. יכולה להחזיר גם מטיפוס char, כי אנחנו קוראים character, אבל זה לא משנה. קרא int, זה אותו דבר, זה היינו אחסי וchar, כי זה נומרי בכל מקרה. ובתוכנית עצמה, שימו לב, אם קרה השגיאה מה שקרה, אני מסתכל גם מה ערך החזרה שחזר מהפונקציה error cured. אני מציב את זה לקונט, ואם הערך של קונט הוא מתאים להגיד שמתקיים תנאי כזה או אחר, אני עושה קונטיניו, אחרת אני עושה ברק. נניח שתוכנית הארור מבדילה בין שני סוגי תגובה שיש פה, אחד מהם אני עושה קונטיניו, והשני ברק, אני רוצה לגמרי מעלולה. אז זה ערך חזרה של פונקציה. פונקציה יכולה גם להחזיר ערך. הערך בהצהרה הוא אינט, בהגדרה הוא אינט, הערך עצמו האקטואלי שחוזר בא מתוך ההחזרה של הפונקציה הזאת. בשלב הביצוע הערך הזה מחושב וחוזר בחזרה למי שצריך אותו, במקרה זה זה להציב לקונט. והנושא הבא, שנדגים את הנושא של תכנות מבני על GCD של שלושה מספרים.